מכה ראשונה שהביאה לפה בפרשה שלנו, שזה מכה שמינית, זה מכת הרבה. במכת הרבה המצרים סבלו ונהיה להם מכת רעב, לא נשאר להם שום דבר. כן? לא נשאר להם שום דבר מכל האוכל, גם התבואה שהרקה שקצת נשארה מהברד, גם זה הלך לאיבוד. במכת הרבה בא אכל את הכל, מה שנשאר מהברד. לא נשאר, נהיה מכת רעב שמה. לא לחינם, לא לחינם אמרו, עבדי פרעה, עד מתי יזה לנו למוקש, שלחת אנשים, יעבדו את השם אלוהים, תרם תדע כי עבדה מצרים. כן? מה? מה הולך? כן. איך, זה שם. אמר הרב הגדול החפץ חיים. כן, אנחנו, כן, פה בפרשת בו. החפץ חיים אמר, מבחינתו הנס הכי גדול שהיה ביציאת מצרים, זה שהשם נתן את חן העם בעיני מצרים, והיה שילום. אומר, עם ישראל מיררו להם את החיים למשך שנה שלמה בצורה איומה. וכולם מתו שם, נשארו מעטים מן המעט, וכולם היו חבולים ופצועים, גם שלא מת, כולם היו במכת שכין ומה שלא יהיה. הם היו, סבלו סבל איום ונורא, ופחדים לא נדבר עליהם. ובשבילהם יהודי היה צריך להיות איזה מישהו רע מאוד, ומישהו ששונאים אותו ורוצים מה לא להרוג אותו ומה לא לעשות לו, פשוט מתעללים באומה שלה בהם. והקדוש ברוך הוא לא רק שהם לא שונאים את היהודים, והשם נתן את חן העם בעיני מצרים. זה אחד מהניסים הגדולים. גם האיש משה גדול מאוד, זה הנס הגדול ביותר. משה רבנו זה כמו להבדיל, להבדיל, כן, כמו אמריקה עם, שחיפשה את, איך קוראים לו, בן לאדן. כאילו זה הבן אדם שפשוט מתעלל בהם בצורה ככה כמו שעון ובא ומכתיב להם את החיים. פשוט המבוקש מספר אחד. וגם האיש משה גדול מאוד בארץ מצרים. אומר, זה הנס, החפץ חיים אומר שהוא מתרשם מהנס הזה יותר מכל עשרת המכות. כן? זה כאילו משהו מיוחד שהיה פה. אבל יש במפרשים דבר מעניין, אם התחלנו מהפסוק הזה, אז במפרשים יש ככה דבר מעניין על הפסוק הזה. יש ספר בני שלמה, אחד מחכמי מרוקו הקדושים שהיו. הוא כותב, הרב חידה שואל, שבט לוי לא היה בביזת מצרים. שבט לוי לא היה בביזה. למה? כי למה הוא לא היו בביזה? כי הפרשת דרכים כותב שכל הביזה הייתה שכר על העבודה. ובדין הענקה לעבד עברי. עבד עברי שעובד, אחרי ששנים שהוא יוצא, הוא צריך לתת לו, הענק תעניק לו מצונך, מגורנך ומעקבך. אז עם ישראל, כן? עם ישראל שהיו במצרים, אז בסדר, הכל טוב. מי שעבד יקבל, מי שלא עבד, לא מקבל. וזה לכן הרב חידה כותב, ויתן השם, השם את חן העם בעיני מצרים. מה? גם האיש משה אומר, חן העם, מה זה העם? מלשון שפלות, כן? העם זה כמו ערב רב, זה האנשים השפלים. ללמדך, אפילו הפחותים שבעם ישראל, העם, מצאו חן בעיני מצרים. את כולם הם השילו, לא בחשובים שלהם, כמו קורה שקיבל הרבה אוצרות או דברים כאלה. אלא מדובר פה אפילו העם, והמצא חן העם בעיני מצרים. אפילו יהודי פשוט מאוד, קיבל הערכה גדולה אצל המצרים, וקיבל הרבה כסף, ומצאו חן. אבל משה רבנו הוא לא היה, הוא לקח מהביזה, כי הוא היה משבט לוי, ולכן לא כתוב עליו שהיה לו מציאת חן, אלא אומר, גם האיש משה גדול מאוד, לא, אין מציאת חן, לשון אחרת כבר, העם ממצא חן, משה זה לא מציאת חן בצורה כזאת, זה סגנון אחר, גדול מאוד, אבל לא מציאת חן, למה? כי הוא לא לקח את הכסף של ביזת מצרים, אז אולי צריך את המציאת חן. כל דבר ככה מדויק במשקל או במסורה, איך שהתורה כותבת לנו את הדברים. כן, בטח שזה אותו פרעה, אלא מה? מה? קראת אותו?
שאלה טובה, יפה. בסדר, מה לעשות? צריך לצאת, מה... יש גבול עד כמה אפשר, כן? תראה, הוא השאיר אותו חי. טוב, בסדר. מעניין. אומר, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כן. אנחנו מתקדמים. תגידו לי, לא חם לכם? נכון? אה? דפי, יאללה, דבר, אמר... כן. עכשיו יש לנו כאן, בפרשה, אומר לנו משה רבנו, אומר המדרש רבה, ואומר השם אל משה, נטה ידך בה הרבה, הרבה למה הביא עליהם? מפני ששמו את ישראל, זורה חיטים ושעורים, לפי כך הביא עליהם הרבה, ואכלו כל מה שזרו להם לישראל. כן? סבא אמר, פירוש נפלא, שמעתי ממנו פעם, הוא אמר ככה, תמיד הרבה מגיע אחרי מכה של בצורת, שהארץ יבשה מאוד, מגיע הרבה. אבל כשיש ארץ רטובה וירד הרבה גשם, אף פעם לא יכול לבוא הרבה, זה כלל, זה כלל טבע. גם היה נס בתוך נס, שאחרי מכת ברד, בא הרבה. שאחרי, כאילו, לא צריך לבוא הרבה אחרי ברד, זה לא, זה הפך מהטבע, כך הוא אמר, מעניין, טוב? וזה אומר, ויהפוך השם רוח ים, לא נשאר הרבה אחד, אמר רבי יוחנן, כמה שבא הרבה, סמכו המצרים, אמרו נקבוץ מנו עם חביות, אמר כשבחור רשעים, במכה שהבאתי לכם, בה אתם שמחים? מיד, ויהפוך השם רוח ים חזק מאוד, זו רוח מערבית. ועשה את הרבה, לא נשאר הרבה אחד, מה זה אחד? אפילו מה שהיו בגדרות בחביות מלוכות פרחו והלכו להם. סבא גם סיפר שהיה פה את מכת הרבה פה בישראל, בקום המדינה. אומר, הם היו בגודל של חצי תרנגולה הרבה איזה. זה לא כאלה קטנים. אלה התימנים שהיו אוכלים, היה להם הרבה מה לאכול. כן? סבא סיפר. אני זוכר את זה, אני זוכר את זה. זה בשנתה. הוא אומר, כמו חצי תרנגולה, אמר. כן. 59. אתה היית? מה? לא שמעת את זה עם סבא? הנה, יש כאן עדות... מה אתה אומר? נו? היה הרבה, אבל גודל של פרק. נו? אני לא זוכר את זה, אבל היה, זה אני זוכר את הרבה. עפים? כן. טוב, עכשיו, אומר, מכת חושך. כן. שנה חושך ויחשיך ולומר הוא את דברו, זה פסוק בתהילים פרק קופי. אומר, הגם שבימי החושך היה ביד ישראל להרוג את המצרים ולקחת את ממונם וללכת משמה, הם לא עזבו את המקום, כמו שכתוב בתרגום יונתן פרשת ויחי, והשבע יוסף. שמה, השביע אותם, שלא יצאו מארץ מצרים בלי רשות. כן? שם אומר, המדרש, מאיכן היה החושך ההוא? אומר, מחושך של מעלה, שנאמר, ישית חושך סתרו, סביבותיו סוכתו. כן? מה השאלה, מאיכן היה החושך? אלא אומר, הקדוש ברוך הוא המשיך עליהם חושך של מעלה, מה אתה רוצה ממני? זה ברור שהיה פה מכה מיוחדת, והאמש חושך, זה היה ממשות בחושך, לא סתם. זה חושך מיוחד, לא ידר האור. היה פה חושך, יוצר אור ובורא חושך, לא ידר האור. כן? אומר בספר תולדות יעקב יוסף, שנטה ידך על השמיים פירושו, תתרומם למדרגה עליונה כל כך, שתוריד מהשמיים למטה דברים רוחניים שמקומם על השמיים. ולכן יהיה חושך למצרים. אור רוחני גבוה זה חושך לגויים, כמו שכתוב לעתיד לבוא, שכמו שהגמרא אומרת, מסכת סנהדרין שאל אותו מין את רבי יוחנן, רבי גמליאל, לא זוכר מזה היה, אמר לו, מתי יבוא משיח? אמר לו, שיהיה לכם חושך בעיניים, תדע שבא המשיח. אומר לו, אתה מקלל אותי? אומר לו, לא, זה פסוק. אומר, כי הנה החושך יחרסה ארץ, וערפי לאומים, ועלייך יזרח השם. מתי שלכם יהיה חושך בעיניים, אז לנו יש אור, איך זה? אומר שיש רוחניות.
גויים ורוחניות זה תרתי דה סתרי, מה עדיין ולזה? אומר, תוריד הערה רוחנית גבוהה במקום, להם זה יהיה מכת חושך, חסרון גדול, מה שאין כן אצלנו זה הערה גדולה, כן? וזה מה שאומר, כן, אדם שמימיו לא הורגל לעניינים רוחניים בשבילו זה סבל מר. כן, אדם ש... מה זה גן עדן? צדיקים יושבים והתירותיהם בראשיהם מעניינים מזים השכינה. אבל אם לא שייכות בעולם הזה לתורה ולמצוות, לתורה, אולי יושב ולומד, ישיבו אותו למעלה בישיבה. מה הוא יעשה שם? זה לא בשבילו. זה סבל בשבילו לשבת וללמוד כל היום. אדם שנהנה מהלימוד זה טוב לו. אבל יש לו נהנות, אבל אדם שלא, הוא סובל, הוא לא נהנה בכלל. לכן, זה אותו דבר שזה גן עדן לאחד, זה גיהינום לשני, כן? וזה מה שאומר, ציווה הקדוש ברוך הוא, שימשיך את האור העליון שלך חושך גדול מזה למצרים. לכן כתוב את זה במדרש רבה, אמר לו שיביא חושך מלמעלה. וזה מה שאומר הכתוב, והלכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים, פרשה הבאה, אין מים אלא תורה. שלחו שלושה ימים בלי ללמוד תורה, מה התוצאה? ויבואו מרתה. נו, ולא יכלו לשתות מים ממרה, כי מרים הם, שטעמו בתורה טעמה. אחרי שלושה ימים שאתה לא לומד כלום, אתה פותח את הספר, אין לך חשק ללמוד. אומר, זה לא מתוק ללמוד תורה, זה מר, למה? הוא התנתק מהלימוד תורה, כן? ככה זה, כל שכן מי שמימיו להורגל בתורה, שאין לו טעם בזבר הזה. אנחנו רואים את זה בחוש, איפה רואים את זה? במושב זקנים יעללו. אתה בא למושב זקנים, אתה רואה שם את מגוון הקשת של כל האנשים, העשירים והעניים, כולם מגיעים בסוף פחות או יותר לאותו תהנה. ואתה רואה את ההבדלים. אחד שהראש שלו היה בדברי תורה ובלימוד, כן? אדם כזה, אתה רואה אותו יושב, לומד, יש שם שיעורים, דף יומי, מחפש חברותה, אומר חידוש תורה, אומר פה, שם. גם הוא אוכל ברוך, כמו כולם, פחות או יותר, אבל יש לו חיות. אחד שכל החיים שלו היה גשמיות, ולחפש עוד ביזנס ועוד עסקים, ולא היה לו בראש ללמוד, אתה רואה אותו מסכן שם, הולך ודורך, ולא נהנה, ואין לו מה לעשות, ממש. רואים את זה ממש בחוש, ממש. זה מה שכתוב, זה קנה תלמידי חכמים, בעניין הזה לאו דווקא תלמידי חכמים, אלא הכוונה כל אחד שתורני, שהתורה זה מתנת חלקו, שהוא אוהב ללמוד, אז אתה מתיישבת עליהם, יושב זקן, אבל יושב לומד, נהנה, אבל זה קנה עמי ארצות, אתה מתאפשת עליהם, אחד אמר לי, שהוא עובד במושב זקנים, הוא אומר, הם רבים, איזה תפוח אחד קיבל, הוא אומר, הוא קיבל תפוח יותר גדול ממני. אומר הראש, אין לו בשטויות, כאילו, אין לו מה לעשות, נהיה משובש, השתבש, כן? אומר, ככה זה, אומר, וזה מה שאומר, לפי זה מובן, הוא מעריך בזה הרבה, אומר שכמו בחולי הגוף, תואמים את המר המתוק, ואת המתוק מר. אדם שהוא חולה, אתה מביא לו משהו מתוק, אומר לך, לא טועם, אין טעם בדבר הזה, למה? כי הוא חולה, לא מרגיש טוב. אומר ככה זה, כל שכן, בחולי הנפשות, שהם מתאווים ואוהבים את הדברים הרעים ושונאים את הדרך הטובה. וזה אומר עליהם ישעיה הנביא, הוי, האומרים לרע טוב ולטוב רע. שמים חושך לאור ואור לחושך. שמים מר למתוק ומתוק למר. וזה אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מתי ידך על השמיים, תמשיך הערה גדולה רוחנית במצרים, ואין לך חושך גדול מזה למצרים באותו רגע. זה אומר שזהו ישת חושך סתרו סביבותיו סוכתו, שזה החושך העליון שיוריד להם ללמטה. וזה מה שאנחנו רואים, יוצר אור ובורך חושך. לכאורה, חושך זה דר האור, זה לא בריאה, אלא יש חושך שהוא בגדר הבריאה. והפוך, הוא דרגה יותר גבוהה. יוצר אור זה יצירה, ובורך חושך זה עולם הבריאה, זה הערה הרבה יותר גדולה. כן? החושך זה מעולם הבריאה, זה יותר גבוה מהיצירה שזה רק אור, כן? זה דוגמה לדבר, כשאדם מסתכל בשמש נהיה לו חשוך בעיניים. ככה בעולמות העליונים יש אור גדול כל כך שמי שלא ראוי לו זה נקרא חושך בשבילו, כן? וזה לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן הרתיקה ומקדיר, רשעים נידונים בה וצדיקים מתרפים בה.
זאת אומרת, על ידי האור הגדול, מי שראוי לזה מקבל את זה חיובי, מי שלא ראוי לזה מקבל את זה בצורה שלילית. היום זה כמש כפשוטו, כן? כל הקרינה הגדולה של השמש. זהו, אז זה מה שנרמס פה בדברי המדרש, שאומר שזה חושך מלמעלה. אומר עוד, חזל אומרים, היה לנו, היה מכת חושך, למה היה מכת חושך? שתי סיבות היה למכת חושך. כמה סיבות היה? אומר המדרש רבה, חושך למה הביא עליהם? ככה המחזל שואלים. כן? למה הביא עליהם מכת חושך? מה זה למה? חסר, חסר. לא, עם ישראל אור במושבותם. היה להם אורות. עם ישראל ראו, כל הזמן ראו במצרים. אור, היה להם אור. זה משהו אחר. סיבות זה עוד סיבות, אבל יהודים היה אור. כל בני ישראל אור במושבותם. נרמס בזה, אומר רבינו אפרים על התורה. רבינו אפרים לא זכה להתפרסם כל כך, הוא היה בר פלוקטה של הריף. כן? אבל לא היה גאון עצום, ורבינו אפרים. ולא מזמן נתפס הספר שלו, רבינו אפרים על התורה, אצל רב חידה זה היה בכתב יד. בספר פני דוד הוא מרבה לצטט מהספר. ושם הוא כותב, כל בישראל היה אור במושבותיו. מכת חושך הייתה באדר. כי אם מכת בכורות הייתה בניסן, אז מכת חושך הייתה בפורים, חודש לפני בפורים. ולכן, בעצם את האור במושבותם, נרמוז על האור שיהיה לנו במושבותם, שיהיה לעתיד, נשר פורים בימים האלה. וגם אנחנו אומרים במגילה, גם הפוך, ליהודים, הייתה אורה ושמחה. מה זה הייתה? במצרים גם היה אור, כן? אורה, היה אור במושבותם, אז גם עכשיו וגם היה בתאריך הזה במצרים במכת חושך. אז אומר, שלח חושך והחשיך לומר את דברו. מי זה לומר את דברו? בגלל שלא קיבלו במרות את דברו של הקדוש ברוך הוא המצרים לשלח את ישראל ממצרים, לכן שלח להם מכת חושך. סיבה פשוטה. דבר אחר, אמר הקדוש ברוך הוא למצרים, ראויים הללו ללכות בחושך? מיד הסכימו כולם כאחת ולא אמרו. פה אחד, היה הצבעה. האם יקבלו חושך או לא? אמרו כולם פה אחד, מגיע להם. אומר המדרש, חושך למה הביא עליהם? שאין מסו לפניו פנים, והוא חוקר לבות וכליות. לפי שהיו פושעים שבישראל, שעליהם פטרונים מן המצריים, והיה שם עושר וכבוד, ולא היו רוצים לצאת. היו הרבה יהודים, עבדים, תפסו עמדות בצורה מכובדת. לא כולם היו בחומר ובבנים בכל העבודה בשדה. היו אנשים שתפסו עמדות, היו משרתים למצרים בבתים שלהם, והיו חבר'ה שחיו בבתים של העשירים ולא רצו לצאת. עליהם תנאים טובים לצאת. אמר הקדוש ברוך הוא, אם אבני מכה בפרסיה וימותו, יאמרו המצרים, כשם שעבר עלינו, כך עבר עליהם. לפיכך הביאה המצרים את החושך 3 ימים, שיהיו קוברים את מתיהם ולא יהיו רואים שונאים. אז קברו אותם. אז כמה סיבות היה... לאט. כמה סיבות אם כן היה כאן לחושך? וגם המדרש אומר לי, קודם כל הוא התייעץ עם המלאכים. וכולם הסכימו, אחר כך אומר חושך למה הביא אליהם. מה זה למה? כבר אמרת שכולם הסכימו. צריך סיבה? ולמה הביא מכת הרבה? ולמה? מה זה שאלה למה? איפה? מה קרה פתאום אתה שואל למה? מה השאלה המיותרת הזאת? אלא ההסבר הוא, המפרשים אומרים כמה סיבות. אז ההסבר הוא ככה. רב אשיל מסביר, אומר הרי קיימלן בדין שדן וחייב בדיני נפשות. אז חייב להיות ויצילו העדה. אם אין אחד שאומר זכאי, אי אפשר להרוג אותו. כן, נכון? אם פה אחד אומרים חייב, אז אי אפשר להרוג אותו. קצת קשה להבין את זה. מה הבעיה? ההסבר הוא... בספרי חסידות מבואר ככה, מה? לא התכפר לו? ככה הכסף משנה אומר. או כאשר זמם ולא כאשר עשה על אותו משקל. אבל ראיתי בספרי חסידות הסבר נפלא. אומר בן אדם קרוב לעצמו. את המעשים הכי גרועים הוא יעשה, והוא מצדיק את עצמו. לתת מוסר לאחרים, הקבוצה של יהוד, הוא יודע לטפל בהם. אבל הוא, מה הוא עושה? הכל בסדר. וממילא, אפילו אדם שהוא לא בסדר, רוצח, אבל אם יש אחד שיצדיק אותו, הוא כבר אומר, אתה רואה? זה היה צריך להיות. ואני עשיתי פה, היה לו דין רודף, אתה יודע, כל מיני, אתה אומר, אתה רואה, הוא מזכה אותי. מה אתה חושב? אבל ברגע שכולם אומרים לו פה אחד אתה חייב, כבר אין לו המלצת זכות לעצמו, הוא חוזר בתשובה. ברגע שהוא חוזר בתשובה, אז לא צריך להרוג אותו. זה הסבר. ברגע שחלק מהבדין מזכים אותו,
אז יש לו במה לי, הוא לא חוזר בתשובה. הוא אומר, אתה רואה, שהוא פה, הוא אומר. יש על מה לסמוך. כן? ככה זה פירוש נפלא. אני חושב שבספר עבודת ישראל מקזניץ אומר את זה. איך שיהיה, אז אומר, זה ההלכה. זה ההלכה, אם שזה גזרת הכתוב, איך שנלמד את זה, אם כל הבדין מחייבים, אז לא הורגים בדיני נפשות. מכת חושך זה היה דיני נפשות למצרים, ברור. למצרים היה דיני נפשות שמה. אז כל הבדין למעלה, כל השרים של 70 אומות העולם, וכל המלאכים, כולם אמרו שמגיע מכת חושך למצרים. אז אם כן, זה סיבך אותנו. מה סיבך אותנו? שאם כל הבדין מחייבים, אי אפשר להביא את המכה. מה עושים? באסמע. אסמע. מלאכים, זה גם... בא אסמע, והוא אומר חידוש גדול. אומר, כל מה שנאמר, הדין הזה של ספר מאירת עיניים, מאוד החשיבו אותו. יש עד כדי כך שטוענים בשם האור לציון והאור עזרא עטיה, שכל מקום שיש מחלוקת עצמה ושח תמיד הלכה כמו שח תמיד. שח ומגן אברהם הלכה כשח, שח ותז הלכה כשח. שח הוא היה חזק, אבל לעומת אסמע, שפתי כהן. לעומת אסמע, הוא אומר לו, אפילו שהוא היה אחריו וחולק עליו, הלכה כמו אסמע. היה גאון עצום, ואם תחשוב קצת, תראה שהוא יותר צודק. ככה הם אומרים. אומר שבכללים, הם נוטים לומר לו יותר שאסמע ושח הלכה כמו אסמע. פלא פלאות הדבר הזה, כן? חידוש. החבות יאיר עומד הלכה כמו השח, כי הוא היה בתראה, הוא חולק עליו, הלכה כמותו. אומרים לו, לא כל מי שחולק זה אומר שהוא צודק. ובסמע הוא היה גאון, גרב גוברה, ויותר יש לסמוך עליו מדברי השח. פלא פלאות. אומר אסמע, שמה? פעם היה לו דין תורה, עם מישהו. אז תבוא אותו לדין תורה. אז הוא אמר, מה, כבודו השח, סיפתי הכהן, בטח הצדיקו אותך, בוא אנחנו מקום שלא מכירים אותי, הוא לא אותך, הלכו. בקיצור, הלכו לדין תורה. נצא, השח היה. לא רואים מה קורה פה, יש פה איזו בעיה איזושהי, זה צודק וזה צודק וזה צודק, הוא מביא ראיות, השח מביא ראיות, כל מיני דברים. אמרו, תלכו, תבואו מחר. נגד דבריו. כן. למחרת באו, אמרו לרב שח, אתה חייל. מה? מה אני חייל? תראה איזה תאב. אומר, יש פה ספר קטן, הוציא אותו, אומר, יש פה הרב שח, שחיבל את הספר הזה, בדיוק העניין שלך, והוא מחייל. אומר, תראי לי אותו. מראה, הוא אומר, כן, צודק, זה אני. כמו מה שכבודו אומר, ולרב קראו לעצמו. שחח מה קטן. והוא כותב בהקדמה לשח, בהקדמה לשח, אין לנו את כל מה ש... בהקדמה לשח הוא כותב, אל תמהר לחלוק עליי, כי לא כתבתי שום דבר בלי ללמוד את זה 100 פעם עם התלמידים. ככה הוא כותב. כן, הוא אומר, בלי ללמוד 100 פעם עם התלמידים, לא כתבתי. והוא היה גאון עצום, ואת העיקר החיבור חיבר בגיל 24. והוא תוכל... להגיד שמישהו יודע את השח, זה לא מציאותי. תלמיד חכם שיודע את כל השח, זה לא מציא אותי. זה ידיעות נרחבות מדי, ויודעים את המסקנות שלו במקרה הטוב, לא את כל המסע ומתן וזה. אתה לא תתפוס אותו. אני כמה פעמים תפסתי, למדתי את הערובות, למדתי חולין, ראיתי איזה תוספות, איזה ראייה ככה נדחת לאיזה עניין, אמרתי איזה ראייה חזקה למישהו, פותח את השח, בעיין, תוספות, כך משמע. נגמר. כאילו אין, זה לא תופס, לא תתפוס אותו. הוא חזק, תוכן הרים זה בזה, שח זה ממש מערכה, מה שהוא עשה בבשר חלב תערובות, המליחה, מה זה, זה... מה? מדוע לי, אבל הוא היה גאון בצורה קיצונית, ולדעת את הספר שלו זה גם לא פשוט. לא פשוט לדעת את כל השח, ממש לא פשוט. כן, נחזור לעניינים. אז זה אסמע, היינו באסמע עכשיו. אסמע אומר שכל הדין הזה, שאם כל הבדין מחייבים, כל זה אם זה מאותו סיבה. אבל אם זה משתי סיבות, חצי בדין מחייבים מטעם א', חצי בדין מחייבים מטעם ב', אומר אדם הזה חייב מיטה. למה? אבל כולם אמרו חייב. אומר היות שזה לא מטעם אחד, אז מה זה אומר? שאלה שמחייבים מטעם ב', אמרו לך, תשמע, מטעם א', אני מזכה אותו, אבל אני חייב אותו מטעם ב', זה נקרא שיש פה הצלה וחייב מיטה. יפה? אומר אותו דבר גם פה. אומר, זה שואל המדרש, חושך למה הביא עליהם, למה? אחרי שכל הבית דין חייב, אי אפשר להרוג אותם, אז אם כן צריך טעם אחר, צריך שתי טעמים. אומר לך, יש שתי טעמים למכת חושך. אחד, לקבור את הרשעים היהודיים, ואחד בשביל מה?
בשביל מגיע מהם, מה פרוש בשביל מה? מצרים. יפה. וגם טעם של שאלה משכנתם ומקרת בית, מגרת בית, יפה מאוד. עכשיו לכן, אה? מה הקשר לחושך? לא הבנת. אה, אני אסביר. מה? לא, השם יראה, האדם יראה לעיניים, התשובה בנודע ביהודה מאוד יפה. נודע ביהודה הוא מדבר על חייבים מיתות של היום. אדם שחטא בשתי שמה מדובר, לא עלינו. אז אני אסביר, אני אומר, הוא מסביר ככה. הוא אומר מה היה בזמנם ומה בזמננו, הוא מנתח את הנושא. בנודע ביהודה סימן למדי. אומר כתוב בפסוק, השם יראה לעיניים, השם יראה, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. שבן אדם בא אומר לך, אני חוזר בתשובה. מה אתה מאמין לו? אדם יראה ללבב, השם יראה ללבב. אתה, הוא מספר לך סיפורים, אתה יודע. אתה מכיר כל מיני מחלקות פה במדינה, יש כל מיני מקומות, אם זה בצבא, לא יודע, אתה בא, משחק אותה, אתה יכול לפקוט, לעשות הכל, וזה לא אומר שזה נכון. מי יודע שאתה חוזר בתשובה? זה רק השם. ואנחנו לא יכולים לשפוט הלכה כזאת, ולכן אדם יראה לעיניים ויש דין תורה וחייבים להרוג אותו. איי, הוא מתוודה, חוזר בתשובה, אומר, זה לא תשובה. אני לא יכול לקבל את זה, כי אדם יראה לעיניים. אז זה בזמן שבית המקדש קיים, בזמן שהיה סנהדרין. אז היה הרוגי בית דין, ואתה רע מקרבך, זה מצווה. זה מה שהיה אז. היום, שאין לנו הרוגי בית דין, אז היום נמצא כלכלתנו, תקנתנו. ואפילו האדם חטא בחטאים גדולים מאוד שחייב עליהם מיתה, אם היה בית דין, היום מועיל לו תשובה. למה? כי הכל תלוי היום רק בהשם. וממילא השם יראה ללבב. יפה מאוד, אה? זה נודע ביהודה סימן למדי. כן, כמה? 40. בגיל 40 נפטר השח. כן, באלף אדר, ביום הראשון גם נפטר, ראש חודש. אה, ראש חודש אדר, עוד מעט. כמה הם? בין 40. 40 הוא נפטר? כן, שהרבה גדולי ישראל, יותר ברבינם. כן, עיקר החיבור שלו הוא חיבר בגיל 24, היה לו רוח הקודש. מה זה רוח הקודש? הוא מביא כל מיני תשובות של שוטים נידחים, איפה הגעת אליהם? היה לו רוח הקודש, כמו השבעת קולמוס, הוא ידע, זה הספר הזה מדבר בזה. כאילו, ככה הוא היה מתנהל. לפחות ככה עזרו לו מהשמיים, עם כל העיון הגדול, לדעת איזה ספר מדבר, שוט זה, שוט זה, מאיפה הוא יודע, זה כבר הסתדר, כן. טוב. מיכל, נביא אומר, יש שם בחושך, השם אור לי. כתוב פה, בפרשת שלנו, ולכל בני ישראל היה אור משותיו. כן. מתי היה אור משותיו? היה ביום ובלילה. גם. כן, גם בלילה, נכון. נו, מה אומר? יום, זה לא חידוש. אלא גם בלילה היה, איפה כתוב? בואו תראו. ולכל בני ישראל היה סופי תיבות לילה, אור משותיו. כן. אבל ולכל בני ישראל היה אור משותיו, ראשי תיבות בגימטריה היה. כי השם בחושך השם אור לי. יפה מאוד. בסדר? אז אם כן, זה פירוש אחד. פירוש שני, למה היה צריך את מכת חושך? מה הטעם השני? כדי שימצאו חן העם בעיני מצרים. איך העם מצאו חן בעיני מצרים? מה היה הטעם הפיזי? שבאו למצרי, אמרו לו, תן לי כלי כסף זהב. הוא אומר לו, מה? אין לי, אין לי. אתה יודע, מכיר גוי, איך הוא אומר? אין לי. הוא אומר לו, מה זה אין? בארון שלך, בצד ימין, שמה, יש לך שמה. הוא אומר לו, מה? איך אתה יודע? הוא אומר, אני הייתי בבית שלך, מכת חושך. חיטטתי, ראיתי. אתה לא שמעת מחטטים, שומעים? הוא אומר, כן, שמעתי, חסו, חיטטו. הוא אומר, אז למה לא לקחת? הוא אומר, אנחנו לא גנבים. אתה תיתן לי, אני לא אקח לבד. אז הם, לכן נתן השם את חנם בין המצרים. הם היו בבתים, יכלו לקחת לנו הכל, לא לקחו. בזה קנו את האמון שלהם, וככה השאילו אותם. זה עוד סיבה למכת חושך. אז אחד בשביל שימצא חנם בין המצרים, ואחד בשביל לקבור את הרשעים. מה גזל, מה גזל? אתה באמת נמצא במדינה פה. גוזלים אותך כל היום, ולוקחים ממך את המיסים והעבודה והכל, ואתה שואל שאלות. זה, הם חייבים לנו עוד הרבה יותר. כמו שהיה... כן, יאללה, בוא נמשיך. תהיה שמח, זה העיקר. טוב, אז אם כן, זה הסבר אחד של רבי אשיל. עוד הסבר, עוד הסבר, רכוש גדול הגיע לישראל במצרים בגלל מכת חושך. אז אומר, יש אומרים,
אמרנו ששיטת הפרשת דרכים שישראל קיבלו רכוש גדול, מאיזה דין קיבלו רכוש גדול? מאיזה דין? של הענקה לעבד עברי. אבל בספר כהונת עולם אומר שהם קיבלו את זה מדין חבלה. חבלה אומר חבלו בהם, נכון? מה זה לא חבלו בהם? חבלה לזמן, מה עשו להם? לכן הם לקחו, אבל חבלה זה אחד שאין לנו את זה היום, ולא מקבים את זה אלא בארץ ישראל בדיינים סמוכים. היום אין דין חבלה. אז אם כן, אדם חבר, זה מתחילת חושב משפט, סימן א', סעיף ב', אדם שמחבל בחברו, אין מקבים דיינים שאינם סמוכים בארץ ישראל, את מה לא מקבים? נזק צער וגם ובושת וכופר, אלא רק שבט וריפוי, רק הוצאות רפואיות, חוץ מזה שום דבר. אין דין כנסות בארץ ישראל, מה לעשות? אומר, אסמה, אה? איפה? לא, בארץ ישראל דיינים סמוכים, שזה היה סמיכה של מרן, סמוכים ובארץ ישראל. אין מגבים בארץ ישראל, וכן בארץ ישראל בסדר הזה שאינם סמוכים. כן, צריך בארץ ישראל וסמוכים. חוץ לארץ בכלל לא, ארץ ישראל וסמוכים. אומר, אז... אמרתי. כן. שבט. שבט. שבט וריפוי. חוץ מזה לא. בסדר? אבל לא, זה לא קשור לחברת ביטוח. היום זה בדרך כלל יש חברות ביטוח. חברת ביטוח זה פוליסה. מה חתמת תקבל? זה לא קשור לזה. אני ביטחתי גם יותר מזה. זה לא קשור לדין תורה. ככה אבא אומר, מובן? אתה לא יכול לבוא לומר, אני לא יכול לקחת מהחברת ביטוח. כי זה מה ששילמתי בפוליסה, תנאים מסוימים. אין בעיה לתבוע. אין בעיה לקבל מחברת ביטוח דברים יותר שזה מכסה. למה? תגיד לי, לפי דין תורה לא צריך שלם. הוא אומר, זה ביטוח, אני ביטחתי את עצמי גם ליותר. מה, יש בזה חסרון? ברור? אפילו על ידי ערכאות. אם הם לא באים על ידי ערכאות, כן. אם קורה שאחד עובד של בעל הבית... עובד? איי, איי, איי. זה אבי דין יש... מחלוקת בחזל. האם אבי דין יש דין על נפשה או לא? אז ההלכה היא שלא אבי דין יש נפשה. חוץ, יש איזו תשובה ברב פעלים, ויבי העומר חולק עליו ומחמיר, בסוף חלק ב'. ההלכה היא שאסור לאדם לעשות דין לעצמו. אבל אם אין אפשרות אחרת, אבי דין יש דין על נפשה. אם אין אפשרות אחרת, מותר. בסדר? מובן? זה, אם יש אפשרות לתבוע אותו לדין... ולהוציא מנות הכסף בדין, אז אסור. אבל אם אין אפשרות, הוא מסרב, הוא לא בא לבית דין, קוראים לו והוא לא בא, ואין לך אפשרות לתבוע בבית משפט וכדומה, אז מותר. שנסגרו, אבל כל עוד שיש אפשרות, אסור. למה? הרבה פעמים אדם חושב שהוא צודק, וזה לא אומר שאתה צודק. לא בגלל שאתה חושב שאתה צודק, אתה צודק. כן? אדם עושה דין לעצמו, זה בעיה. כן, אז תתבע אותו. כן, אני מבין, כן. אז תתבע אותו. תתבע אותו. יש לך את האפשרות, תתבע אותו. אז תחכה עד הנה חינם, אני מבין את הבעיה. אז במקרה כזה, אם הוא באיזה שלב יצא משם, אז יכול לתבע אותו אחורה. יעבור הזמן. עובר הזמן ועליו, עבר הזמנו בטל קורבנו. התיישנו. אוקיי, שיתפוס את עצמו בזמן הזה. אם הוא יכול לתבע אותו אי פעם, יכול לתבע אותו. קיצור, זה נושא בעייתי. דין תורה עובר באיזשהו שלב? עובר באיזשהו שלב? כמו המקרה שהוא מספר עכשיו, עבר שבע שנים, מבחינת דין תורה. לא, אין הבדל. דין תורה זה מאה שנה אתה יכול לתרוע. גם גלגול הבא. אז גם בערכאות שיתנו לו אפשרות בערכאות, הוא יגיד לו, טוב, עבר שבע שנים, אז מה הרווחנו? הנה חינם, אז צריך לדאוג עד שבע שנים לסגור את העניין. אם הוא יכול לתבוע אותו עד שבע שנים, נסתדר. כן, זה נושא בעייתי זה. הבן אישה אומר שמותר לקחת או... הוא יותר מקל בזה, כן. סבא מחמיר. בדין לעבודה אנחנו לא הולכים. אם הוא יכול לבוא לבדין, אנחנו לא הולכים לבדין לעבודה. איזה רב? בדין לעבודה... יש רבנים, אני שומע. יש הרבה רבנים שמתירים, ואבא אמר לי שהוא לא מבין את זה בכלל. כן. אבא שלי. למה? ממש אסור ללכת? כן. למה? הם מקבלים למשל עדות של אישה, הם מקבלים עדות של עד אחד. נכון שיש חוקים. יש לא, רגע, למה אתה מדבר סתם? למה? למה, אני הייתי שם.
אני גם, רגע, אני לא מדבר סתם, רגע, תן לי לדבר גמור משפט. חבר'ה, לגמור, חבל על הזמן, אנחנו רוצים להמשיך את השיעור, אנחנו רוצים להספיק. יש שתי צבעי דינים, בכל דיון יש שתי דברים חלקים בדיון. יש דברים שחור לבן, מה התנאים שלי שאני צריך לקבל ואני צריך לקבל. יש טענות ומענות, עבדת, לא עבדת, טענות ומענות. יש עדויות, גביית עדויות. בבית משפט, אישה, מקבלים אותה. רשע, מקבלים אותו. אדם בלי כובע, מחלל שבת, איזה אוכל שבלולים, מקבלים אותו. בדין תורה, לא. אז מה אתה אומר לי? זה אותו דבר. מה זה קשור? מה זה קשור? נכון שבדין תורה גם עובד לפי הבדין לעבודה. גם הוא עובד לפי תנאים. זה תנאים של עובד ומעביד. הדין תורה לא ישנה את התנאים. החוזה שהיה זה חוזה. גם הדין תורה הולך על החוזה. אלא מה? יש פה בעיה שקבלת עדויות. אתה מבין? הוא טוען הכחשה, הוא טוען שהיה פה משהו, הוא טוען היית בא באוחר, לא עובד, לא יודע, יש כאן איזה טענה. אז הוא אומר, נביא לך עדויות נגד. בבקשה, אתה מביא עדויות. הלכות עדות, הלכות עדות. בית משפט והלכות עדות, סימן שאלה. מה לחושך אצל האור? מה? אבא אמר, אני לא מבין את הרבנים האלה שמתירים ללכת לבית דין לעבודה. בסדר? חוזרים לעניינים. הלאה. עכשיו אומר, אז זה מדין חבלה. עכשיו אומר אסמה, שאם יש שבעה טובי העיר, אפשר לדון דיני כנסות. אם הם מחליטים שצריך לשלם כנסות, אז אפשר לתת דיני כנסות בשבעה טובי העיר. בסדר? אז זה אומר חושך, למה הביא עליהם? הרי אמרנו שכל העניין של רכוש גדול הגיע אליהם, איפה הגיע אליהם רכוש גדול? מדין חבלה, דין חבלה זה דין כנסות. איך בחוץ לארץ דנים דיני כנסות? הוא אומר שבעת טובי העיר, מי זה שבעת טובי העיר של המצרים? המלאכים, עם השבעים אומות, כולם החליטו פה אחד שצריך לתת להם חושך, לכן הביא עליהם חושך. זה הסבר המדרש, חושך למה הביא עליהם? בשביל זה הביא את הדבר הזה, יפה? טוב, ממשיכים. עוד יש לנו... עכשיו, באמת לכן חושך היה התחלק לשתי חלקים. למה התחלק לשתי חלקים? חלק אחד בצורה כזאת שלא, רק לא ראו, חלק שני שלא זזו איש מתחתיו. למה? מה ההבדל? אומר, בשביל לקבור את המתים, היה מספיק שהם לא יראו מה אנחנו עושים. אבל הם לא צריכים לא לזוז. אבל כדי לחטט להם בבתים, היו צריכים לא לזוז. שלא הפריעו לנו לחפש בבתים. כן? דבר כזה סתם להיכנס לבית? מה? אם הם לא יקחו, אז מה, למה? אמרנו, כדי שישאילו אותם אחרי זה. על ידי זה, ישאילו אותם. ואומר, הרי שהחושך והכפרו למשה, ואומר, חוי עבדות אדוני, רק צורכם וככם, וצרה גם תפלכם ילכים אחים. ואומר משה, לא רק שאנחנו ניקח את הצון שלנו, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, ועשינו לאדוני אלוהינו. לא רק שאנחנו ניקח את שלנו, אתה גם צריך להביא לנו. גם מקננו אלך עמנו, לא תישאר פרסה. אז זה לא כבשים, אז ייקחו עזים, נדע. ולא תישאר פרסה, כי ממנו ניקח לעבוד את אדוני אלוהינו, ואנחנו לא נדע מה נעבוד את אדוני אלוהינו שם. הפסוק הזה, ואנחנו לא נדע, מאוד קשה להבין אותו, ומתחבט בזה מאוד מאוד האור החיים הקדוש. שמעתי הסבר נפלא מאוד להסביר את הדברים. הרב יהודה רבינוביץ' בקרם חמד אומר פירוש נפלא. אומר ההסבר הוא ככה, תראה, אמרו לו לפרעה, אנחנו תכננו לפני שנה כבר לצאת ממצרים לעבוד את השם. ואז חשבנו, נעשה לקדוש ברוך הוא כמה קורבנות ונחזור, מה הבעיה? אבל הוא עשה לנו כאלה חסדים, שנה שלמה, עשרת המכות, ואתה יודע, כבר הם היו במכה התשיעית, והמצב, אנחנו חייבים לו עכשיו הרבה יותר. זה לא מספיק קורבן אחד, על כל מכה שעשה לנו, צריך להביא לו לא יודע כמה קורבנות. כבר לא מספיק לנו הקורבנות שלנו, את כל הבעיות שלנו אנחנו נשחט, זה לא ייגמר, ואתה צריך לממן לנו את השאר, כי פשוט אין מספיק, עשה לנו ניסים. עכשיו, אנחנו לא יודעים עוד כמה אתה תקשה את הלב שלך, ועוד כמה מכות מחכים פה בקנה, כמו שאומרים, ואז אתה תשלם את הכל. אתה צריך לשלם לנו את זה, כי אנחנו לא יכולים להודות לו כל כך הרבה, אין לנו מספיק. וזה אומר, ואנחנו לא נדע מה נעבוד את השם, עד בואנו שמה. אנחנו לא יודעים עוד כמה אנחנו נעבוד את השם. תלוי כמה אתה מקשה, כמה מכות הוא יצטרך לעשות לך, לפי זה אתה צריך לשלם את היתרה. כן? מה יש שאלה?
מה? מה השאלה? לא שאלה. אומר לו, אומר להם תשאירו את הצאן. אומר להם, לא רק שהצאן יבוא איתנו, אומר לו משה, אלא גם אתה תיתן בידינו זבחים. אומר, למה אני צריך לתת לכם? אומר, אנחנו צריכים זה, לשלם על המכות. אתה קיבלת מכות, אנחנו צריכים לשלם על זה, קורבנות. ואנחנו לא נדע מה נעבוד את השם עד בוינו שם. אומר, אנחנו עוד לא יודעים עד כמה אנחנו חייבים לו, איך תדע עוד כמה אנחנו חייבים לו. כן, פירוש אמיתי מאוד. אז התעצבן פרו. מה? מה אתה, מה התשובה? מה? אמרתי בסייעתא דשמיא, פרעה אומר שהוא אלוה, הוא ילך לעבוד, יצא, צאן, ובקר, לא יתעשיר לו. אז לכן משה רבנו מדייק, גם אתה, דייקה תיתן בידי, יפה מאוד. עוד פירוש יש בזה, אמריל דיסקין יש לו פירוש בזה, אני לא מבין אותו, אבל אני אומר מה כתוב, בסדר? אמריל דיסקין אומר, לא שמענו שהתקיים הדבר הזה. גם אתה תיתן בידי זבחים ועולות, לא יתקיים. לא שמענו שפרעון נתן לעם ישראל זבחים ועולות. למה זה לא התקיים? אז הוא אומר, לא, למה? הירי מעבדי פרעה, הניס את העבדה ואת מקנהו לשדה? אז אומר הרב חידה בזרוע ימין, הרב חידה בזרוע ימין, ספר שלו, על הגדה של פסח, הוא אומר שיש מדרש שאומר שמכת שכין לא עזבה אותם לעולמים. הם לא חזרו להתרפות אף פעם, השכין נשאר בהם, והחרטומים התביישו לראות את משה רבנו לעולם. הם נשארו בעלי מום כל החיים, זהו זה. וכתוב שמכת שכין הייתה איפה? באדם ובבהמה. אז היות שזה היה באדם ובבהמה, אז כל הבהמות היו בעלי מום, לכן לא היו ראויים להקרבה. מובן? ככה הוא אומר. אמר אל דיסקין ככה מפרש, אומר לכן זה לא יתקיים הפסוק הזה. אבל אני לא מבין, כאילו, זה היה פה במחי מכת חושך, אחרי הכל, אז מה משה רבנו מדבר? על מה מדובר? מובן מה השאלה? כאילו, אז על מה משה רבנו דיבר? הוא, כל הבהמות עם שכין, אז אתה לא תיקח. אז אתה אמרת, גם אתה תיתן בידינו, על מה מדובר? מובן? זה קשה. אלא, אבל... אלא האמת היא ככה. בספר מארי אסד, הוא אומר, מארי אסד אומר פירוש נפלא. הוא אומר, בשבוע הבא אנחנו נראה, ופרעה הקריב את ישראל לאביהם שבשמיים. פרעה שרדף אחרי עם ישראל, והם היו במצוקה נוראית, פה המצרים, פה הים, והם הרגישו שסגר עליהם המדבר, אז הם חזרו בתשובה. עשרת המכות שהיו במצרים לא חזרו בתשובה. למה? הם חגגו. עשו כסף, מכרו דם, נהנו מהחיים, לא חזרו בתשובה. למה? כי הם לא היו במצוקה. זה כלל גדול, כשיהודי במצוקה חוזר בתשובה. כל עוד שהוא לא חוזר לא במצוקה, הוא יכול לראות ניסים מפה עד אמריקה, הוא רק יחייך ויהיה מבסוט, אבל זה לא יגרום לו לחזור בתשובה. כן? אז זה אומר... כי ממנו לעבוד. זה אומר, זה הפסוק אומר, שלב נשבר נבחר להשם מזבח. אומר, אתה תחזיר אותם בתשובה. גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, וזבחנו להשם אלינו. לב נשבר זה הרבה יותר טוב מקורבנות. כשברוך הוא, כל העניין של הקורבן זה לגרום לאדם קצת התעוררות, לחזור בתשובה. אם הוא חוזר בתשובה, יש לו לב נשבר, זה הרבה יותר טוב מכל הזבחים. וזה אומר, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, אתה תתקן אותנו. הרי פרעה עשה אותנו רעים. וירא אותנו המצרים, אתה תדאג לתקן אותנו, אתה תחזיר אותנו בתשובה. איך? אומר, הנה, פרעה יקריב. אז זה לא יתקיים פיזית שהוא נתן להם זבחים ועולות, אבל זה יתקיים בצורה כזאת שהוא יחזיר אותם בתשובה. ואז אומר לו, פרעה, לך מעליי. או, בקש ממנו עכשיו בהמות, זה, אומר, תלך מפה. אומר לו, אוסיף עוד פניך, עוד נגע פרעה, אבי הפרעה ועל מצרים. מיד הקדוש ברוך הוא נתן לו נבואה, כי הוא לא יכול לראות אותו יותר. קיבל נבואה הבאה על מכת בכורות באונליין. דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מתו וישם מתו אותה, כי לכסף וכלי זהב. אמר הקדוש ברוך הוא, דבר נא, אין נא אלא לשון בקשה, בבקשה ממך, אז יראהם על כך, שלא יאמר אותו צדיק אברהם, ועבדום ואינו אותם, קיים בהם, ואחרי כן ליצאו ברכוש גדול, לא קיים בהם. כאן נשאלת השאלה, אוקיי, רק בשביל הצדיק הזה, רק בשביל אברהם אבינו. אבל הקדוש ברוך הוא לא צריך קיים הבטחות חס ושלום. רק בשביל שהוא חייב לאברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא הבטיח, תקיים. לא, אני לא חייב קיים. שלא אמר אותו צדיק, אז תעשה לי טובה, דבר נא. נשאל את השאלה, מה רוצה ממני? מה קרה? מובן השאלה, זה כאילו ממש מוקשה. אני צריך לעשות את זה, אבל אני מבקש שתעשה את זה בשבילי.
מה, למה, מה קרה? ענה זה לא בשביל... נו, נו. אז ההסבר הוא ככה. יש כמה הסברים בדבר. הסבר אחד, איך אני אומר פה, בבקשה ממך, זה גמרא בברכות, דף ט עמוד א', שלא אומר אותו צדיק, כן? ועבדו מקרוב שלו, הוא אומר, ולוואי נצא בעצמנו. הם סיימו את המשפט, אמרו לו, שאמרו לו, הקדוש ברוך הוא אמר להם ישראל, קחו כסף. אמרו לו, תעזוב אותך, מי צריך כסף? אמרו לו, ולוואי שנצא בעצמנו. משל לאדם שהיה חבוש בבית האסורים, היום אומרים לו בני אדם, מוציאים אותך מחר מבית האסורים, ונותנים לך ממון הרבה. אומר להם, בבקשה ממכם, תוציא אותי היום, ואני לא מבקש כלום. זה חזל. אז אם כן, פה הם תקעו את עצמם. מצד הקדוש ברוך הוא לא חייב להם כלום. אני רציתי לתת לכם, לא רצית, הבעיה שלך, פה נסגר הדלת. אני רציתי לתת, לא רצית, אמרת, לא, תודה רבה, רק נצא. לא רצו ישראל לקחת, ככה מתרץ המערשה פשוט. אבל מה, כדי שלא יאמר אותו צדיק, אמר, מדבר נא באוזניהם, תעשה לי טובה, תשכנע אותם שיקחו כסף. אין? זה פשט פשט של המערשה. אבל יש עוד פירוש, כתוב בפסוק, כן? זהב הרבית עליהם, כסף הרבית עליהם וזהב עשו לבעל. אומר משה רבנו, אמר לה קדש ברוך הוא בפרשת כתיסה, שהישראל עשו את העגל, אמר לו, משל לאבא שיש לו בן, ולקח אותו ונתן לו, שם לו צלוחית של פלטון על צווארו, של בסמים, וסך אותו, שם אותו בפתח של פרוצות, מה יעשה אותו הבן ולא יחטא? אומר, נתת להם כסף, אז אתה חושב שהם לא יעשו מזה עבודה זרה? אז היות, נכון שהקדוש ברוך הוא הבטיח כסף, אבל אם הכסף הזה זה עושר שאמור לבלב לרעתו, אז זה יותר טוב שלא יהיה לו. מה יצא מהכסף הזה? לא יצא טוב. אז הקדוש ברוך הוא יודע מה שהוא עושה, אז מצד מה שהוא הבטיח להם זהב, היה עדיף שלא יקבלו. רק כדי שלא יאמר אותו צדיק, הוא היה חייב לתת להם. יש בספר, של היבץ הקדמון, הספרדי, מספרד, הוא, יש לו ספר על מסכת אבות, היבץ על אבות. והוא עומד על זה, על מעשרות סייג לאושר. כתוב שאדם שעושה מעשרות יהיה עשיר. הוא אומר, כמה אנשים ראינו שעושים מעשרות, ועוד כתוב על זה, מעוף חנונין הבזות. אדם שעושה מעשרות, מתעשר, מתבועה. מתבועה, בסדר. גם זה אתה רואה שלא לפעמים. אומר, מה הסבר בזה? חנונין הבזות. אומר, האדם הזה זה בלי עבירות. אם אין לו עוונות, הוא יקבל. אבל אם הוא עשה עוונות, מגיע לו עונש גדול. שאין לו עוונות. אדם שעשה עוונות, מגיע לו פורענות גדולה. כן? השם ישמור. ומה? במקרה, את אשר יהיה, והשם יוכיח. בזה שהוא נתן, עשה מעשרות ולא התעשר, זה ניסיון מאוד גדול. למה זה ניסיון גדול? אם התורה אומרת איזה ובחנון הנה בזאת, מה יש לדבר? ואת זה גם הוא לא מקבל. הנה הוא בחן את הקדוש ברוך הוא ולא קיבל. אומר, היה עבץ על אבות. אז הוא אומר, בזה שיש לו ניסיון כזה גדול, והוא עומד בזה באמונה, מחפר לו על ההבנות שלו. תן לבן אדם על המוזניים. או חיים בריאים, שקטים וטובים, או עשיר עם איסורים. מי ירצה להיות עשיר? אף אחד. אז אם אתה שואל אותו, הוא אומר לך, לא רוצה, נכון? כשבחור עשה לו את הבחירה הנכונה. אם הוא שאל שאלות, אכל אותה, חלקה ושילם. גם לא קיבל, גם שאל שאלות. לכן, קיבל באמונה תמימה, וסומך על הקדוש ברוך הוא בנאמנות. אתה יכול לבקש, אתה לא יכול להתלונן. בסדר? אז אין לו בחנוני בא. בבקשה מה שאתה רוצה, אל תתלונן אף פעם. לא מתלונן, אני מעדות על הבקר. לא רק שאתה מתלונן. לא, בסדר, בסדר, יאללה, ממשיכים. וזה פירוש שני, אה? פירוש שלישי. פירוש שלישי, תוספות על התורה. חבר'ה, חבל על הזמן, אתם מפסידים, חומר. יש לנו הרבה זמן. אחריכן יצאו ברכוש גדול. אומר תוספות על התורה, הרי חזל אומרים לנו, בכל מקום שנאמר, אחר ויחר הדברים האלה סמוך. אחריהם מופלג. מה זה מופלג? אחרי הרבה זמן. כאן מה כתוב? אחריכן יצאו ברכוש גדול. לא מיד יקבלו רכוש גדול, רק אחר כך. מתי זה אחר כך? בביזת הים. זה היה רכוש גדול. אבל, שלא יאמר אותו צדיק, שלא ישאל שאלות על השבעה ימים האלה,
יוצאים ממצרים כטלפונים, בלי כלום, אמרת רכוש גדול, של אין לו סבלנות שם בשמיים לאברהם אבינו, אמרת עשה טובה, וישאלו שם את ראו, מסכנים, הם לא צריכים לסחוב את זה, אם הם לא היו סוחבים את זה, הם היו מקבלים את הכל על המוכן בים. ככה, וגם הם השאירו הרבה, נכון? לא הצליחו לסחוב מהם הרבה. לקחו, איך כתוב, ויעשה משה את ישראל מהים. הוא לא קם. כל הכסף נשאר שם, אי אפשר היה לסחוב כל כך הרבה. אם הם לא היו לוקחים ממצרים, היו לוקחים מביזת הים, זה היה יותר טוב. סתם סחבו 60-80 חמורים, אבל על הזמן, בביזת הים, הובלה חינם, והיה יותר טוב. אבל שלא יאמר אותו צדיק, שזה... שלא ידבר, נשאלת השאלה, מה אברהם אבינו, הוא לא יודע שאחרי זה מופלג, למה הוא יגיד? אלא תוספת על התורה אומר דבר נפלא. אומר, ואחרי כן, אחר יוד, אחרי עשרת המכות, תצאו ברכוש גדול. אז יוצא שזה לפי זה, אם אתה דורש את זה ככה, זה לא אחרי מופלג, אלא זה סמוך, אחר. למה יש יוד? זה נרמוז, זה עשרת המכות. לכן שלא יאמר אותו צדיק, הוא ילמד כמו אותו ספורט. לכן דברנה, תעשה טובה וישאלו ישמת, הוא פירוש נפלא זה. טוב? חמורים, חמורים לובים, זה חמורים מיוחדים מאוד הגמרא אומרת, כן? יש גרסה 60, יש גרסה 80. כל אחד לקח מסע ממצרים. 90? זוכר 60. נמצא? זה דבר, גם רכוש, גם ניצוצות קדושה זה רכוש גדול. יופי. אבל באמת הרב, בחילה שאני שואל, מה? הכל טוב ויפה, דקחו 80 חמורים, 90 חמורים, חמור לובי, חמור... כן. מה יש להם לעשות בכסף שם? מה? לקחו את זה איתם, למה? עד הכניסה. ארבעים שנה במדבר, מה? נכנסו לארץ. לא יכולים לדעת מנה פלאפל, מנה פלאפל הוא לא יכולים. בסדר, אחר כך. אחר כך, בארץ ישראל, הם באו עשירים. באו לארץ ישראל, עשירים. קיבלו חלקות אדמה ועם הרבה כסף, הם באו עשירים. אתה זוכר דבר, כבר הבא לך לזרוק אותו. לא, אף פעם לא ראיתי מישהו זורק כסף. למה היית? נוניות, שמעתי הרבה פעמים דחקו. מה? כסף הבא 80 שנה, מה? יאללה, בואו. אתה הרבה דחקו. ממשיכים. ושלח אותם אליי, מי שזורק משהו. כן. זה לעשות, בים יש הרבה, באמת, לא צוחק. ביום המשה, כה אמר השם. לא, בואו נמשיך. שימו לב מה קורה פה. שימו לב, הקדוש ברוך הוא אומר משהו וקורה משהו אחר בפועל. הקדוש ברוך הוא אמר, יקחו כלי כסף וכלי זהב. לא כתוב סמלות. עם ישראל לקחו שעלה אישה משכנתה כלי כסף וכלי זהב וסמלות. למה? מה הסמלות נוספו פה? איך זה קרה? ככה אומרים, אומרים, כן, אומרים, איך לקחו סמלות של גויים? אומרים, לקחו את הבגדים הגדולים, תפרו מזה שבגד לילד הקטן. אבל בכל זאת, איך אומרים? מה התורה, הקדוש ברוך הוא לא ידע להגיד את זה סמלות, אם זה קרה בפועל. היה אומר סמלות? אומר המתומת שהבגדים של המצריים היה תפור על זה עבודה זרה. כל מיני סמלים של עבודה זרה מזהב. אומר זה אסור בשימוש, ולכן לא רצה הקדוש ברוך הוא שיקחו את זה. אבל הם באמת כן לקחו. נשאלת השאלה על מי יתיר להם לקחת, אלא כמו שכתוב במכת בכורות, שכל העבודה זרה של מצרים נמסה, נכון כך כתוב? שהקדוש ברוך הוא נפרע מהיראה שלהם תחילה. אז הכל, מה, כל הצורות של הזהב שהיה על גבי הבגדים נמסו, כבר לא היה צורה, אז זה כבר לא עבודה זרה, היה מותר לקחת. כשהקדוש ברוך הוא כאן דיבר, לא יכול להגיד סמלות, כי זה איסור. הוא לא יכול להגיד להם איסור. אבל בפועל מה שקרה אחר כך, שיראתם לקטה וכל האזן נמס, אז היה מותר לקחת את הסמלות. לכן כאן זה לא מוזכר ושם זה מוזכר. בסדר? לכל אלה ציין ששבטים, תודה רבה על הפסוק, כן. ויאמר משה, כה אמר אדוני, כך חצות הלילה אני יוצא מארץ מצרים. מה זה כך חצות הלילה? כמו שתחתוך את הלילה בחצות. זה גמרא במסכת ברכות דף ד', לא מזמן למדנו את זה, שלא אמרו שמשה רבנו בדי, כן אמר כך חצות. שתי הסברים נפלאים יש בזה, סבא היה תמיד אומר את הפירוש הזה, וזה מובא גם במאור ישראל, נו. אומר, כחצות, אומר, שהקדוש ברוך הוא כתוב, וחלק עליהם לילה, איפה? בסדום. בסדום, ויחלק עליהם לילה.
מה הפירוש בחלק? רדף אחרי המלאכים, המקדש ברוך הוא חצי לילה. חצי לילה השני נשאר למי? לישראל במצרים. אז אם כן, איזה חצות מדובר? כן? איזה חצות מדובר? חצות של סדום. מה שהיה בסדום. חצות של סדום, מה חלק לילה? חצות של סדום. בא חצות, איזה חצות? שהבטחתי לאברהם, והלק עליהם לילה. אצל המצרים זה חצות אחר, זה לא החצות הזה. לכן אמר כהצות, לך תסביר להם מה מדובר. אומר לכם, זה כהצות. משה אומר, בא חצות, אין חצות, חצות של סדום. מה שהבטחתי בסדום, זה פירוש אחד. אבל זה חצות, אנחנו חצות יום, חצות לילה, זה אינדיבידואלי לכל מקום. אפילו חצות של אילת ותל אביב זה לא אותו דבר. נכון, אז כהחצות. זה עוד פירוש. אם יגידו דקה לפני דקה אחרי, עוד פירוש יש בזה. אני עובר, כן, כן, אומר, אני עובר בתוך מצרים. רש"י מביא חז"ל, אומר משהו מוזר. מה זה עובר בתוך מצרים? כי מלך שעובר ממקום למקום. מה רש"י רוצה ממני? מה, מלך שעובר ממקום למקום, מה רש"י רוצה? אלא אצל הקדוש ברוך הוא יודע לחשב את הרגעים בצורה מדויקת ביותר. וכשהוא אומר חצות, זה חצות של חצות של חצות. עכשיו, כל מצרים עם ארץ מאוד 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 גדולה, נכון? אז החצות של קהיר זה לא אלכסנדיה ולא נעמון ולא יודע מה הולך שם. כל חצות יש שלו. אז כביכול זה לקח כאילו לקדוש ברוך הוא זמן לעשות את זה. איך הדיווחים הגיעו? אומר לך ככה, בחמש שניות הראשונות זה התחיל מקהיר. בחמש שניות השניות אלכסנדיה. חמש שניות השלישיות... זה עבד ככה. אני עובר בתוך מצרים כמלך שהוא עובר ממקום למקום. לא היה בעל הקדוש ברוך הוא בום אחד לעשות להם, אבל היה עניין בנקודה בחצות, ולכן זה לקח זמן. לכל אחד זה לקח לו את הטיפול האישי בחצות שהוא נמצא בו. והוא עובר ממקום למקום. ולכן, לך תסביר את זה למצרים, אומר לך כהצות, פחות או יותר זה מה שיהיה פה, אבל... לאמת, זה היה בחצות, זה פירוש אמיתי ביותר. עכשיו, בחסידות מבורר, למה היה צריך את הנקודת חצות דווקא? מה העניין? אומר, הרי במכת בכורות היה נגוף למצרים ורפו לישראל. היה שם מידת החסד והדין שהשתמשו בערבוביה. מידת החסד הייתה למי? לעם ישראל, שכל החולים שהיו לעם ישראל התרפו. ולמצרים, נגוף למצרים. למצרים היה נגוף, לישראל היה רפו. מה? כל מי שהיה חולה נהיה בריא. איך יצא ממצרים? עם האלונקה? מה? עם הקמול? צריכים להיות בריאים. אומר, איך אפשר? חצי לילה הראשון זה מידת הדין. חצי לילה השני זה מידת הרחמים. הקדוש ברוך הוא היה צריך את שתי המידות ביחד. לכן הוא תפס את הנקודה של חצות בדיוק בדיוק, כדי להרוויח את שתי הנקודות. שזה כולל את שתיהם. מצד אחד להשתמש במידת הדין, מצד שני להשתמש במידת הרחמים. ולכן, היה צריך את הנקודה של החצות בדווקא. לכן אנחנו גם כבליל הסדר, עושים שתי דברים. גם מצות, שזה חסדים, וגם יין, שזה דינים. נכון? למה? להראות חסד ודין השתמשו בערבוביה. היה שם את שתי המידות ביחד. כן? עכשיו אומר, מה אמר לו? עומד כה בכור בעץ מצרים, מבכור פרוע יושב הכיסו, עד בכור השפחה אשר אחר הריחיים. כן? אחר רבו. אומר, למה אמר לו שפחה? לקמן, במכה, מה כתוב? בכור השבי. אומר הרב מריה, סעד, מה ההבדל? למה התחלת, כשבוכו אמר שפחה, למה אני השבי? אומר ככה, אומר, יש בכורות מאבא, יש בכורות מאמא. במצרים מתו כולם, גם אבא וגם מאמא. נכון? וזהו... אני השם, אני שפחה, ידעתי להבחין בין טיפה של בכור לטיפה שאינה שבכור, זה בכורות מאבא. עכשיו, פרעה היה בכור מאבא ולא מאמא. פרעה היה ממזר. אבא שלו היה רווק שבעל אשת איש. אז אם כן, הוא היה ממזר. זאת אומרת, שהוא היה בכור רק מאבא ולא בכור מאמא. אז שהוא יתרה בו, אמר לו, תשמע, יהיו בכורות מאמא ימותו. הוא היה מבסוט, הוא לא בקטע, מה אכפת לו? פרעה לא ימות, הוא לא בכור מאמא, הוא בכור מאבא.
ולכן היה מבסוט, הוא אומר, אין בעיה, שיהיה מכת בכורות, לא היה לו בעיה עם זה. מה קרה בפועל? בכורות מאבא גם מתו. אז לכן הוא נלחץ, יצא מיד לרחובות, וזה כאילו, זה לא היה הסכם כאילו, דיברנו על בכורות מאמא, לא דיברנו על בכורות מאבא. אז למה, רגע, אז למה, יש דיווחים, מה יש לך אתה? אונליין. כן. כן, בטח. למה זה התגובה של היום? אחרי 10 מכות, הם השתכללו, היה דיווחים כל הזמן. ואז אומר לך, למה באמת משה רבנו לא אמר לו את האמת? אתה הולך למות. כי הוא בסוף לא מת, ואז הוא יצא עם משה בדי. אני אמרתי, כל הבכורות מאבא ימותו, והוא לא ימות. אני לא יכול להגיד לו את זה. אומר לו, תראה, אני לוקח אחריות שבכור מאמא אחד לא יישאר פה. מה יקרה חוץ מזה? זה איך אומרים בקשיש. זה כבר לא חשוב. אבל אני מתחייב הבכורות מאמא, בכור השפחה. מה שקרה בכור השבי ומה שבסוף קרה שפרעה נשאר חי זה עניין אחר. ולא רק זה, אלא מה? כל גדול שבבית מת. הרי הם לקחו את כל הבכורות שלהם ושמו אותם אצל היהודים. ואז הם מתו בכפליים. הבכורות אצל היהודים מתו. וגם בבית. כי גדול שבבית מת. ככה הם הפסידו מהעסק. התגלה כל השקרים שלהם שם. בסדר. אתה רואה, כביכול לא בכורות מתו. כביכול לא בכורות מתו. כן, גם לא בכורות מתו. כי כנראה היא עשתה אותו לבד. תודה. אז יש תגובה הפוכה יש לו. מה? שלא איתו. כן, אבל למה? אבל כרגע מוכל מיתו. השם לא מוכל בכוח. אתה יודע, זה המלאי בכוח. אז יש לו דיגובה רופא גם. כן, לך תוכיח שהוא לא בכוח. כן. זה עוד עניין. גם בזוהר הקדוש שואל. מה הוא מהיום? למה דווקא בלילה? אז הוא אומר, שלמחרת שהם היו קוברים את הבכורות שלהם. שמה? למחרת התחילו לקבור את הבכורות שלהם. עם ישראל התחילו לצאת. היו עסוקים בזה? כן. כן. אני זוכר את חכם שבתאי יתון, חכם שבתאי יתון, היה דורש, אומר, בית אשר אין שם מת, אומר, מת ראשי תיבות, מכשיר טלוויזיה. אה? כן, אשת איש אסור בגוי, בטח. בטח שלא. אשת פוטיפר, מה היה הסיפור? למה היה אסור לקחת ליוסף את אשת פוטיפר? אין אישות לבני נוח, אבל... לא משנה, אין אישות לבני נוח, אבל יוסף היה בנוח. כן. עד מתן תורה, כן. זה יותר נראה נכון, כן. לא, ב... היא אלמנה, הרגו, נגמר, במלחמה זה הפקר, זהו, זה עבדים, זה נגמר הסיפור, עבדים. כן, וגם זה עבדים, שבי, שבי, אישה אין לה חייס, נגמר, לקחו אותה, זה גירושין, מדין תורה, איך בנוח מגרש את אשתו, או לוקחים אותה בשבי, או אומר לה, קישתה, זהו, כן, בנוח, לא צריך גט, צריך גט? בזה שלקחו אותה לשבי, זה כבר גירושין. לא גט, אבל... זה גירושין. זה עריות, אבל גירושין. לא, לא, זה גירושין. כל בסדר. כן, בסדר? עוד אומר, וכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. מה הקשר? כחצות הלילה, לכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. אומר מרי אסעד, הגמרא אומרת במסכת ברכות, ג' עמוד ב', דוד איך היה יודע... את את הזמנים, הרי משה רבנו לא ידע, אמר ככה חצות, שיטה אחת שם בגמרא. אומרת גמרא, דוד סימנאי אבל לא, מה, היה לו כינור, נכון? ולפי זה היה יודע, נכון? אז אומר ככה, אומר, בעצם זה כתוב בגמרא שמה, שמשמרה שנייה כלבים צועקים. הגמרא אומרת, מה זה משמרה שנייה? אמצע של האמצע של האמצע, שזה חצות. אז הוא יכל לדעת מהכלבים. לכל מלך יש לו כלבייה, יש לו כלבים שם. כמו שכתוב שם שמת דוד, כלבים של בית אבא רעבים, נכון? היה שם כלבים. היה לו, דוד המלך היה לו כלבים. אז אם כן, אם היה לו כלבים,
תדע מתי זה חצות מהכלבים, אלא דוד המלך לא רצה ליהנות ולהתעורר מסתרה אחרא, מכלב, מבהמת מאה, אלא רצה מכינור של שמונה נימים, סודות, עניינים. אוקיי. אז אמר כאן, זה החידוש, שהזמן של הכלב לצעוק זה חצות הלילה. וכל בני ישראל החרץ כלב לשנו, כשברו שינה הפך את הטבע, וזה אפילו שזה הטבע הטבעי שלו, שבחצות לילה כלב צריך לנבוח, אפילו אחיך, או בני ישראל החרץ כלב לשנו. מה? של המצרים? שהוא שתקו כולם. לא, לא, סליחה. כתוב פה, כל בני ישראל, כתוב פה בפסוק, כל בני ישראל, מעניין. אז רש"י אומר שעל ישראל, לא נבחו על ישראל כאילו, לא החרץ כלב לשונו, לא נבחו על ישראל, מעניין אבל, באמת, צריך ללמוד את זה. שיתכן שזה רק הכלבים של היהודים, צריך היום. שהמצרים, לא, לפי מה שאנחנו אומרים גם המצרים לא, פשט הדברים זה שגם המצרים לא נבחו. אבל מה זה הולכו בני ישראל על בני ישראל? כן, בדיוק, הולכו בני ישראל, אז כלב, אז כלב. הרי הכלב יודע לצעוק שיש מצבים מסוימים, זה ידוע, כן? אז בזה שהם בורחים או משהו כזה, אז... כן. התודות יצחק קורו כותב, שגם הוא כותב את זה גם, שמן הראוי שינבחו במשמרה השנייה. טוב? עוד יש לנו דעת זקנים מבעלי התוספות אומרים, כל בני ישראל, היינו הנס. היינו, כשאמרים לנו, כלבים צועקים על החמה ואת בעיר, כן היה לצעוק בשעת מכת בכורות, אפילו אחרי כל בני ישראל, כלב לשונו. אומר, בגלל שהיה משחית, והיה מוות בעיר, כלב צריך לצעוק, בשעה שמלך המוות בעיר, כלבים צועקים. כמה שמלן שלו, כל בני ישראל לא יחץ כלב לשונו. כך כותב תוספות בדעת זקנים והראש, וגם באדר זקנים על התורה מוסיף עוד, אומר, כיפשו אותו, כן, שמלך המוות, יש מוות בעיר, הוא קצועי. צוחקים, איך כלב צוחק? לא, אליהו הנביא ירמה צוחק, לא אמרנו, המוות בוחק. לא, כלבים צוחקים, אמרנו. מה? רגע, תנו לגמור. אומר, ורבנו מנחם מיוני פירש, לא חרץ כלב ושונו, אף דרכו יקצוק בלילה, לא חרצו כלל. ואף כי מקלות ישראל בידם, ומצרים דרכם לישון בלילה, צעקו, כדכתיב, ותהי צעקה גדולה במצרים, וזאת הרבות. אומר, היה בלגן במצרים אותו לילה, אף אחד לא ישן שם. היה שם מאומות, זה וזה, צעקות מהמצרים, וזה, אז הכלבים הם צריכים להשתתף גם בחגיגה. אומר לך, הם היחידים ששמרו על זכות השתיקה, ולא זה, ולכן קיבלו שכר גדול לדבר הזה. זה... מה אתה אומר? ולכל בני ישראל לא יחרס כלב לשונו. כן. בני ישראל לא יחרס, תופת אבות 131, סמך ומלא. יפה. רגע, מה אתה הולך מזה? אם אנחנו מגיעים בסייעת מסיים, בסדר, אבל כמו בלילה לא... אז יש מדרש, כן? יש מדרש שאומר שהיה הרבה שערים במצרים, היה הרבה שערים במצרים, וכל שער ושער היה כישופים. ישראל יצאו מאותו שער שהיה אליהם כלבים צועקים, וזה היה חידוש, הוא חבר ישראל חצקי ושונו, שזה השער הזה שלא צעקו. אבל מה שאתה אומר בלילה... גם בלילה, זה כחצות, זה תוספות אומר, וזה הרבה ראשונים, כחצות, זה הסמיכות לשון, סתם, ניסים שם, אחי נמי. עוד אומר, הרי קנאתי על התורה, וקנאתי בפרשת וירא אומר, משמרה ראשונה חמור נוער, כי זה תחילת ממשלת הדין. בחצות לילה, כמשמרה שנייה, שזה גם מידת הגבורה, שתוקף מידת הדין זה בחצות, לכן אמר כלבים צועקים, כי הכלב הוא מצד נפש האוכלת. ואז זה היה, אומר, ולכן אומר, לא יחרץ כלב שונו במצרים, כי למרות שהיה צריך, גם הוא אומר את זה. והשלישית זה רחמים. וזהו משמרה שלישית, הגמרא אומרת, שם שורד בנת תינוק ידי שלמה, זה רומז שזה חסד, כן? מה עוד יש לנו? יש גמרא. גמרא, אם הזכרנו, נסביר את הגמרא. הגמרא אומרת שדוד המלך נפטר, מתי הוא נפטר בשבת. בא שלמה המלך ושאל את הסנהדרין. אבא מוטל בחמה וכלבים של בית אבא רעבים. הוא קודם כל שואל שאלה אחת על אבא שלו.
שאלה שנייה, הלכות כלבים, כאילו, מה עושים לכלב רעב? ומה הם עונים לו? קודם כל עונים על הכלבים. אומר, כלבים, תן להם נבלה לאכול. ואביך, הנח עליו כיכר או תינוק, ותכניסו אותו. אומר, חכמים חז"ל, זה הגמרא אומרת, טוב, כלב החי, מאריה המת. אתה רואה, דוד המלך, אריה מלך, וכלב חי, מתייחסים לכלב, ואחר כך לדוד המלך. אבל זה לא הייתה, זה דרשה יפה, והכל טוב ויפה. זה לא מתאים, וזה בכלל לא מתאים, בכלל לא מתאים שתי השאלות ביחד, זה מה שמשעמם לך, הוא עונן, עכשיו אכפת לך שהכלבים רעבים, זה מה שמעניין אותך בחיים, קיבלת את הממלכה, שלמה המלך מקבל את הממלכה, זה מה שמעניין אותך, יש אבא שלו עכשיו, הוא עונן, מה הסמיכות שתי השאלות ביחד? יש פה פירוש נפלא ביותר של המהר"ם בן חביב, אומר, יש רש"י במסכת בבא בתרא דף י"ז, זה רש"י מדהים, אבל ככה הוא אומר, אומר שכל מה שבן אדם מסריח זה רק בגלל הטיפה של מלאך המוות של, של החרב שלו. ממנה מת, ממנה מוריקות פניו וממנה מסריח. הבן אדם בצורה טבעית לא אמור להסריח. רק אם הוא מת בצורה כזאת של מלאך המוות, רק אז הוא מתחיל להסריח. ככה אומר רש"י. אז ממילא הכל מובן. אומר, כאן היה ספק גדול לשלמה, האם דוד המלך מת במיטת נשיקה או לא? הרי מה דוד המלך היה לא מת כל השבת? הוא היה מתענה. שאל אותו, באיזה יום אני אמות? אמר לו, שבת. אז הוא רצה למות מיטת נשיקה, שלא ישלוט בו השטן. למד ולמד ולמד, היה לומד כל השבת, לא היה אוכל. לכן אומרים, הסעודה רביעית, סעודה דוד מכה משיהה. מה הקשר? אומר, זה היה בשבילו סעודת מוצא הצום לדוד המלך. לכן אנחנו קוראים לזה סעודת דוד. הוא היה אוכל רק סעודה רביעית. הוא לא היה אוכל שלוש סעודות. היה יושב כל היום לומד תורה. עכשיו, פיקוח נפש דוחה הכל. למעשה הוא מת. השאלה איך הוא מת? השטן עם העצים הפריע לזה. אבל השאלה תכלס, מה קרה? האם הוא מת מיתת נשיקה? או שזה היה מלאך המוות? זה היה הספק. מה נפקא מינה? אם זה מיתת נשיקה, אני לא צריך להכניס את דוד המלך שישאר בשמש. אבא מותר, הוא לא יסריח, כי אין פה מיטה של מלאך המוות, אז אין בעיה, ההלכה לא תתיר להכניס אותו, שיכול להישאר שם עד מוצא שבת, לא יקרה לו כלום. אבל אם הוא מת מיטת מלאך המוות בסוף, כמו שעשה לו בעיות, אז אני צריך לדאוג. אומר לו, מה נפקא מינה? איך אתה יודע? אומר, כלבים שלי בצועקים. מלאך המוות בעיר, כלבים צועקים. יש לי סימן שאבא מת מיטה של מלאך המוות. אם הוא מת מיטה של מלאך המוות, אני שואל עכשיו איך אני מכניס אותו. ענו לו, אמרנו שלא. בתשובה היא שזה מלך, שהבגדים שלו אסורים. וחוץ מזה להלכה, לא פוסקים שבגדים מותר. מרן הלכה שאסור. זה דרשות יפות. לא, זה דרשות סתם. רגע, רגע, בוא נגמור את הדיון. אמרו לו הסנהדרין, ענו לו קודם כל על הכלבים. אמרו לו, בוא נבדוק באמת אם הוא מת מיטת נשיקה או לא. איך נבדוק? אומר, תן לכלבים לאכול. הלך נבלה לפני הכנבים. תן להם לאכול ונראה אם הם יירגעו. אולי הם רעבים מסכנים, סתם צועקים כי הם רעבים. אתה רוצה שכלב יהיה רעב וישתוק? אין מה לעשות. תן לו לאכול. אם הוא ימשיך לנבוח, סימן שמלאך המוות בעיר, ואביך הנח עליו כי ניקרו תינוק והכניס אותו. אבל אם הם יפסיקו לנבוח כי הם היו רק רעבים, אז אתה יכול להשאיר אותו בשמש ולא יקרה לו כלום. פירוש נפלא של המהר"ם בן חביב, להבין דברי חז"ל, כמה זה עומק יש בחז"ל. מי? טוב, זה דרשות, אין לסוף לדרשות, אין לבעיה. אבל זה פירוש פשט פשוט ואמיתי מאוד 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 מאוד. טוב, אז עוד העניינים. מה הוא עשה? לא יודע, כנראה שמת מיטת נשיקה. מה יש לך יותר מדוד המלך ישראל חי וקיים? על אף אחד לא אומרים את זה, רק על דוד. כל קידוש לבנה אתה אומר את זה. אם הוא מת מיטת מלך המוות, מה נשאר? מה יש לדבר לך? כן. עוד אומר לו, ואומר, והשם אומר, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון לכם חודשי השנה. כן, ידוע עם הגמרא שרבי אלעזר בן ערך, אשתו, הוליכה אותו למקום לא נכון. הוא היה צריך ללכת לעיירת מרפא ולהתרפות, הוא עזב את התלמידים ו... כן.
כן, עזב את התלמידים והלך להתרפות במקום של בני גד ובני ראובן, שם יש מדשאות ונחלים וזה. ואז אמרה לו, אמר לה לאשתו, אבל צריך את התלמידים. אמרה לו שאם יש חמת, העכברים באים לחמת ולא החמת הולך לעכברים. ככה משלה לו משל בזוי. אמרו לו שהתלמידים יבואו אחריך ולא אתה אחריהם. ואז קרא לו עונש לא נעים בכלל, ואומר שבמקום לקרוא תוך מיד, הוא שכח את התורה שלו בצורה לא רגילה, ובמקום להגיד החירש, החודש הזה לכם, קרא החירש היה לבם. מדלת נהיה רש, מכף נהיה בית. לא טבעי. ככה מובא באריזל, שזה לא דבר נורמלי שזה קרה לו דבר כזה. למה? השתלט עליו קליפה שנקראת ריב. כן? אומר, כן, מה זה? המילים האלה, שהרש היה ליבם, זה ריב, ריב, ריש, יוד, בית. זה המילים האלה שהשתלטו עליו. זה קליפה של שיחה התלבשה עליו בגלל שהוא עשה את המעשה הזה. חזר בתשובה, חזר בחזרה, ואז זה. נכון? על רבי אלעזר בן ערך כתוב, בורסות שלו מהווה טיפה, כמעט בטוח, נכון? מה שכתוב עליו, טוב. כן? זוכר? טוב, וזהו. אחר כך באו עם ישראל ושחטו את הפסח, ולמה הקדוש ברוך הוא אמר להם לשים את הדם על המשקוף ושתי המזוזות. וחז"ל אומרים, עם ישראל היו ועד עירום ועריה. עירום ועריה, לא היה להם שום זכויות. ואז הקדוש ברוך הוא אמר להם איזה מצוות היה להם, בזכות איזה דם פסח ודם מילה, ואת מתבוססת בדמייך. מעשה שהיה, ככה היה, היה יהודי אחד, חסיד בלז, שהוא ראה איזה יהודי משכיל מהחילונים, שפתח איזה בית עסק בחנות. הלך אותו חסיד בלז הזה, פתח חנות ליד אותו משכיל, ו... עשה מחירים זולים, מבצעים, והתחיל להתחרות בו, אף אחד לא דרך בחנות של המשכיל הזה. המשכיל הזה לא עשה הרבה, הלך לרבי מבלז, המעריד מבלז, והתלונן לפניו בפני החסיד שלו, למה הוא עושה מעשים משונים? שיח יפתח חנות במקום אחר, למה הוא צריך לרדת לפרנסה שלו, להרוס לו את הפרנסה? ואז הרבי קרא לחסיד, ואמר לו, למה אתה עושה את זה? אמר לו, רבי, הוא רשע, מה הוא עושה עם הכסף? דברים, קונה אוכל לא כשר, וזה, זה, יש מצווה לקחת לו את הכסף. ככה אמר לו. אמר לו, תראה, במצרים... כן. אמר לו, תראה, במצרים עם ישראל היו עירום ועריה, בלי מצוות. נשאל את השאלה, למה? הרי במכת חושך, עם ישראל קברו את כל היהודים הרשעים. כמה כל אחד קבר? במקרה הטוב קבר 4 אנשים. כל אחד קבר לפחות 4 אנשים. נכון? יצאו חומש ממצרים. כל יהודי קבר 4, יש אומרים 300, יש אומרים 50, יש אומרים 500, אולי נראה שבוע הבא. הרבה, קבוע, היה שם חסד של אמת, זה מצווה מאוד גדולה. למה אתה אומר שהם היו ערומים ממצוות? הם קברו רשעים. אומר, מכאן תלמד שלקבור רשע זה לא מצווה הכי גדולה. אומר לך, אין, גם פה. אומר, אתה כאן מחפש לקבור את הרשע הזה ולרדוף אותו, שלא יהיה לו כסף, אבל תחפש מצוות אחרות, זה לא... אולי זה מצווה, אבל מצווה לא גדולה. ככה הוא אמר לו. טוב. אני אומר לך, זה הסיפור שהיה? הוא לא בא לשאול אותך, מה לעשות? כן. אחר כך, בוא נגמור, האריזל אומר פה פירוש נפלא. בפרשת ויקהל נדבר על זה יותר, אבל ככה... זה אומר, קדש לי כל בכור פטר כל רחם בבני ישראל. קדש ברוך הוא אומר למשה, דבר עם עם ישראל הלכות בכורות. שרבנו לא מקיים את זה, והוא מתחיל ללמד אותם הלכות מצות, הלכות תפילין, ורק אחר כך, והיה כביעך, ואמרת כל פטר רחם להשם. מה קרה לו? קדש ברוך הוא אומר לך ללמד את זה עכשיו הלכות מצות, הלכות תפילין, מה אתה רוצה עכשיו? אמר להם, קדש לי כל בכור. אומר רבנו הארי, כאן היה מחלוקת גדולה בין הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. האם לקרב את הערב רב או לרחק אותם כמתחווה קשת? משה רבנו אמר לקרב אותם. ועד היום אנחנו סובלים מזה חבל על הזמן.
ומשה רבנו, זה היה דעתו, כשברוך הוא היה דעתו אחרת שלו. עכשיו, בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה שהערב רב לא יבואו עם עם ישראל, כמה הם היו הערב רב? התרגום יונתן פה אומר 240 ריבו. כן, הערב רב היו. כתוב כפיים יוצא מצרים, אבל תרגום יונתן פה, הוא סופר את המספר מדויק, כמה גברים, כמה נשים בישראל, והוא אומר 240 ריבו היו הערב רב. לא, עכשיו, אומר, אז משה רבן, הקדוש ברוך הוא לא רצה אותם. מה רצה? רצה לגרום להם שעשו אחור או פנה. דבר מצווה היא ראשונה, שהקדוש ברוך הוא מצווה את ישראל במצרים, את היהודים, את הערב רב, גם שהתייהדו שם, קדש לי כל בכור, זה הדת שלנו. אצל הערב רב אין בכור, כולם מתו. אז הם אומרים, תראה, כל הדת שלהם זה לא בשבילנו, הם יעזבו את הכל וישארו במצרים. משה רבנו שרצה לקרב אותם, שינה מדברי הכתוב. הלך לימד אותם הלכות מצות. כמה סימנים זה בשכון ארוך הלכות מצות? אחר כך הלכות תפילין. אחר כך אומר להם, אבל רגע, יש עוד איזה הלכה, הלכות בכור. זה סימן אחד בשכון ארוך רק, סימן שיני. אומר להם, יש בכור, מי שבכור צריך לעשות פדיון, וזהו. הם קיבלו את זה ברגיעה. כל הלכות בשבילנו, רק בכור, בסדר, לא נורא. אז זה המחלוקת בין הקדוש ברוך הוא למשה רבנו התבטאה בדבר הזה. ככה אומר רבנו, רבי חנניה בן הקשה אומר. אמן. ‫0548. 408. ‫-תודה רבה, שוקו. ‫תודה, דליה. ‫מלאך.